אנחנו עוברים עכשיו לתנוחת ההתארכות לפנים, ההתמתחות לפנים, אוטנאסנה, ואנחנו נעשה אותה כשהידיים שלנו מחזיקות אחת במרפק של היד השנייה. אז קודם כל אנחנו חוזרים אל רוחב האגן. אני מזכירה לכם, הדרך הטובה ביותר זה לפתוח ככה, בעונות אחרי בעונות, שוב, לא לנסות להגיע מקביל לקיר או משהו כזה, לפתוח כמה שנוח לכם, ואז פשוט להשאיר את הבעונות שם, להביא את העקבים, להכניס קצת את הבעונות פנימה, להוציא את העקבים קצת החוצה, ואנחנו מתחילים. כדי שלא יתבצר לנו נזק ועומס בגב, אנחנו חייבים להדק מאוד מאוד את הרגליים. ואיך אנחנו נעשה את זה? עם התדסנה, עם אותם כללים. אז אנחנו צ'יק צ'אק עוברים על כל השלבים, מכפות הרגליים, תנעצו שלוש נקודות בכף הרגל, תרימו את פיקת הברך, את הירכיים הקדמיות, לסובב את הירכיים ואת הישבנים, אחד לכיוון השני פנימה, ולקרב את השריר הזה פה, אוקיי? מרגישים את הרגליים חזקות? יפה. ועכשיו אנחנו יכולים להיבנות עליהם ולהמשיך את העבודה. אנחנו מרימים את הידיים למעלה. עשינו את זה בשיעור הקודם, באורדבהסטה אסנה. אנחנו נשארים ככה רגע, נועצים את העקבים ברצפה ומותחים את הידיים לתקרה. עכשיו אנחנו נתפוס כל יד אוחזת במרפק של היד שלה. שימו לב שהרגליים מאוד חזקות והדוקות. אם משהו יתרופף בהם, תחזקו אותו בחזרה. כפות רגליים, פיקות ברכיים, ירחיים מסובבות פנימה וגם הישבנים, לא מקובצים. עצם הזנב לתוך הרצפה בין העקבים. עכשיו אני לוקחת את המרפקים שלי לפנים, משאירה את הראש ככה כמו בתוך חלון, ויורדת למטה. לאן שאני מגיעה? אני מגיעה ואני נשארת ואני עובדת חזק על הרגליים. אני רק נותנת לשרירי הגב להתארך. אני פונה עכשיו לפרופיל, אתם נשארים במקום, פשוט כדי שתוכלו, אם תרצו, להעיף מבט ולהסתכל עליהם. רגליים חזקות, הבטן אסופה פנימה, והגוף הוא כמו מפל. אם אנחנו מדמים את הרגליים להר, אז הגוף כמו המפל שככה המים נופלים מההר. אפשר כמובן לתת למרפקים למשוך אותנו עוד למטה, מאיפה שנוח לכם. אם אתם מגיעים יותר למטה, לכו על זה, רק תדאגו שהראש משוחרר, נמצא בתוך החלון של המרפקים, והרגליים מאוד מאוד אדוקות. אנחנו נשארים כאן קצת, בלי ניעות, בלי משיכות, בלי הכאבות, פשוט להישאר. לאט לאט הגוף מבין אותנו, וההתמתחות הזאת נהיית נעימה יותר. מרגישים את השרירים של הרגליים, של הישבן, של הגב, הכל מתארך. שימו לב שהראש לא תפוס, אלא הוא משוחרר בתוך החלון. לנשום. לא לשכוח לנשום. לנשום רגיל, לא צריך לעשות שום דבר מיוחד עם הנשימה. עכשיו אנחנו מתרוממים. איך נעשה? קודם נכפוף את הברכיים, לתת תמיכה לגב, ואז חוליה וחוליה. אנחנו עולים למעלה, לא סיימנו, אנחנו צריכים להפוך את הידיים. נרים את המרפקים למעלה, נפתח אותם שוב ונתפוס הפוך. מה שהיה לפנים הולך אחורה, ולהפך, להוריד את השכמות. אפשר להחזיק גם את הידיים כאן, אם זה קשה לכם, אפשר להחזיק אותם כאן, זה בסדר, אבל פשוט לעשות אחיזה הפוכה ולהוריד את השכמות למטה. לחזור אל הרגליים, כי אנחנו לא רוצים ליצור שום נזק ועומס. כפות הרגליים, שלוש נקודות. פיקות הברכיים מורמות. הירכיים, השריר מורם למעלה, אבל מסתובב פנימה ולשחרר את הישבן. עצם הזנב בין העקבים. הגב ארוך, ואנחנו מתכופפים לפנים ומעריכים את השרירים האחוריים שלנו. הגעתם לכאן, זה מצוין. הגעתם לכאן, זה מצוין, הגעתם לכאן, זה עוד יותר טוב, אם הגעתם למטה, זה נפלא, יש לאן לשאוף, תעשו את הכי טוב שאתם יכולים, ואז טיפולת יותר, בכל זאת שיהיה איזשהו אתגר. לתת למרפקים למשוך אותנו למטה, לשחרר את הראש, ונמצא לתוך החלון, לשים לב לכפות הרגליים, לפיקות הברכיים, לירכיים שמסובבות פנימה. הישבנים כאן לא צריך לדאוג כי קשה להם להתכווץ, אבל צריך לסובב אותם, להשאיר את הסיבוב, להרגיש שיש פתיחה בצד האחורי של הישבנים, להישאר לעוד שאיפה,
נשיפה, במחזור הנשימה שלכם, אתם לא חייבים להיצמד לשלי. יותר לאט, יותר מהר, מה שנוח לכם. להישאר כאן ולנשום, להרגיש שלאט לאט הגוף פשוט יורד למטה. אפילו אם זה מילימטר. ועכשיו שוב, נכפוף את הברכיים כדי לתת תמיכה, ואנחנו עולים חוליה אחרי חוליה למעלה, ומשחררים את הידיים. Thank you.